ברוכים הבאים, כאן דרור לאט מדרור ממליץ על בעלי עסקים. היום אני נרגש לתת לכם סיפור מאוד מיוחד על קובי כחלון. קובי כחלון אומן באבן, אבל את היצירות של קובי אתם לא תראו בגלריה לאומנות, כי קובי מעצב מצבות. קובי, ביליתי איתך יום שלם, כאן בבית מלאכה. חוויתי חוויה קצת יוצאת דופן ושונה ממה שהכרתי בכל ההסתובבויות שלי בעסקים. כי בכל זאת אנחנו מדברים על משהו עם רמת רגישות מאוד גבוהה. אני רוצה לדעת ממך, אני באופן אישי הייתי מגיע אליך עם כל סיפור עצוב שהייתי צריך שקורה במהלך החיים. מהניסיון שלך באמת, למה לבוא אליך ומה היתרונות שלך לעומת אנשים אחרים שאתה מכיר או יודע בתחום שלך? כמובן שבתחום שלי יש המון אנשים שעושים בתחום המצבות. היום לצערי כל אחד שלמד ועבד בבית מלאכה של שיש ויודע להחזיק דיסק ביד, אז הוא חושב שהוא יכול לקום ולהכין מצבות. מצבה לא מתבטאת בקטע של לבוא לעשות קנטים, ליטושים ולקחת ולכתוב את האותיות ולהוציא לבית העלמין ופה זה נגמר. אצלי בבית מלאכה כל מצבה מקבלת יחס, עשייה מאלף ועטף עם הלב, ירידה לפרטים הכי קטנים. כל העבודה מתבצעת בידיים שלי, מרגע רכישת החומר מהיבואן ועד לקטע של הבית העלמין שבונים את המצבה בבית העלמין. מצבה ומצבה וכל מצבה מקבלת התייחסות שווה לעומק. גם המצבות היותר פשוטות וגם המצבות המעוצבות המיוחדות. כל מצבה ומצבה לגופה, זה מתחיל ממצבות של עריריים, שזה דורש חומר הכי פשוט שיש, היא מקבלת תשומת לב המלאה, אם מבחינת חומר, אם מבחינת הקנטים, מבחינת הליטושים, מבחינת הכיתוב, אם זה מבחינת ההרכבה. חשוב לי שמצבה תעמוד בבית העלמין ולא אחרי שנה או שנתיים או שלוש תתפרק, תיפתח, או שהאותיות ימחקו, או חומר שיהיה לו בלי. חשוב לי שהחומר יהיה מאיכות גבוהה, אני לא עובד עם חומרים של סוג ב', כל החומרים שאני קונה הם חומרים בסוג א', משלם קצת יותר על החומר, אבל יש לזה תוצאות. ספר לי על הנושא של הסיפור של לפני שאתה יוצר מצבה, מאיפה זה מתחיל? אני מגיע למשפחות הביתה או שמשפחות מגיעות לפה, אני שואל שאלות, במה עסק הבן אדם, במה הבן אדם אהב, מה ההובי שלו, מה אתם רוצים, למשל, שתבואו למצבה ולזכור מאותו אדם שנפטר, אותו יקיר. אם זה אדם שהיה גולש גלים, אם זה אדם שהיה אוהב לדוג, אם זה בן אדם שהיה נהג של מסעית, אם זה אדם שהיה צייר, אם זה אדם שהיה חקלאי, לכל בן אדם ובן אדם לגופו של עניין אני עושה את העבודה. כאילו אם זה היה חקלאי למשל, עשינו מצבה במושב עמקה לאדם שהיה חקלאי, עשינו לו מחרשה. בן אדם שהיה נהג מסעית, אז המצחנו על האבן שלו מסעית. זה אפשר לראות גם דוגמאות של מה שאנחנו מדברים עכשיו גם באתר, בתמונות בגלריה. כן. אדם, למשל, שאהב את הדולפין, אז פיסלנו לו דולפין. אדם שהיה יורד ים הרבה שנים בחברת ספנות, הגיע למצא שהוא הלך לעולמו, אז המשפחה אמרו, אוקיי, אנחנו נעשה לו עוגן. כאלו דברים אני מבצע. בן אדם שנפטר צעיר, אני עושה לו דוגמה של העץ נפול,
ואז המבקרים באים, עומדים מול המצבה, יודעים בדיוק מי היה בן אדם, מתי הוא נפטר, איך הוא נפטר. יש סיפור חיים מאחרי כל המצבה שאני עושה. היום כשהיינו בבית אלמן, יש שם מצבה אחת מאוד מיוחדת עם פסל של כינור. באמת שעומדים מול המצבה אפשר לראות כאילו את ההתייחסות של מה מסמל הכינור הזה ביחס לבן אדם שנמצא. כן, הכינור הזה, אשתו של אותו נפטר הייתה פה בבית מלאכה והיה לה קשה להיפרד מהכינור. אפילו לתת לי אותו ליום או יומיים שהוא יהיה אצלי פה בבית מלאכה. היא לא הסכימה להיפרד ממנו, היא באה פה לבית מלאכה. היא ישבה במשרד ואני פה בבית מלאכה, עובד על הכינור, מצייר אותו, מוריד מידות, עושה שבלונות, מפסל את הכיור והיא יושבת פה. את הכינור. וכל פעם שאני לוקח איזו מידה מסוימת, היא לוקחת את הכינור ומחזירה אותו חזרה למזוודה. יצרתי את הכינור על האבן. למעשה הנצחתי את הבן אדם על האבן, מה הוא היה למעשה, שכל בן אדם יבוא למצבה ויראה את הפיסול של הכינור על האבן, הוא ידע שאותו חיים היה נגן כינור. גם מהסיפור שלך, גם אשתו, זה החלק שהכי הכי נגע אצלה. כן. בחשיבות שלה כלפי הבן זוג. נכון. שזה מאוד מקסים. היא הייתה מלווה אותו וכאלה דברים. וזה היה חשוב לה מאוד לשמר את הנושא של הכינור. שאלה שמתבקשת מה שהתחלנו מקודם, מה היית רוצה שיהיה רשום על המצבה שלך? על המצבה שלי אני אמרתי לאשתי שתכתוב את השם שלי, תאריך לידה מול תאריך פטירה, וניפגש בקרוב. ובאמת שתיבדל לחיים ארוכים אשתך. אני אגיד לה... יש לה איזה חזון מה הולך להיות אצלה מבחינת העיצוב של המצבה? את אותו דבר, אנחנו תכננו מצבה שהיא תהיה מצבה מכפלה, והאבן כבר קיימת פה בבית מלאכה. בחלק של אשתי יהיה כתוב את השם, שם משפחה, מתי נולדה, מתי נפטרה, וברוכה הבאה. ברוכה הבאה. ראש יהיה רשום, הגעתי. הגעתי, גם יכול להיות. נפגשים שוב. הנני כאן. כן. לא, אני יודע שיש הרבה מאוד בדיחות על הנושא הזה של מצבות, למרות שהנושא עצמו הוא תמיד נוגע בעצב, אבל בסופו של דבר, אחרי כל העצב שעובר, או נרגע, או חולף עם הזמן, מה שנשארת זה המצבה. כן. והזיכרון, וההתייחסות של היקירים שלנו, מול אותה אבן מיוחדת, שנוצרת במיוחד עבור אותו בן אדם מיוחד. יש לך איזה משהו ככה לסיכום, ככה באמת חשוב לי שאנשים יכירו את קובי שמאחורי. דרך אגב, העיניים של קובי אומרות הכל. כמו שבילינו היום בבית העלמין, אני התמקדנו יותר באבנים הטבעיות, בצילומים של האבנים הטבעיות, ששם אני מביע את עצמי יותר, כי זה אבן טבעית, אבן שבאה מהטבע, ואתה יוצר ממנה מה שאתה רוצה ליצור, ולא כמו אבן גלם. שהיא חתוכה למידות, ואתה כותב, ואתה מלטש, ואתה מוציא לבית העלמין. אני יותר מחובר לאבן טבעית, אני יותר אוהב את האבן הטבע, לכן גם האבן שבחרתי לעצמי, והיא מונחת פה בבית מלאכה, היא אבן סילית, פראית, וזה מי שאני, אני יוצר באבן, מכל הלב, אני אוהב את הטבע, רואים את זה גם על העבודות שאתה עושה. תודה. רואים את היצירה, באמת, עם הרבה מאוד מחשבה בתוך היצירה. כן, זה דברים שאתה לא יכול ליצור אותם בכל אבן, רק באבן טבעית, שבן אדם כאילו בורח עם המחשבות שלו. שיהיה לכולם חיים ארוכים וטובים, זה מה שחשוב. אבל אם נפגש, אז... נפגש בשמחות, ואם נצטרך לעשות עבודה למישהו שנפטר, אז זה נפטר אחרי חיים ארוכים ובשיבה טובה בעזרת השם. וזהו.
אני מאחל הרבה הצלחה, למה אתה עושה עבודה נפלאה. תודה רבה לך. עם כל הצער והכאב שמאחורי זה, באמת מה שנשאר בסופו של דבר זה מצבה וזיכרון. ההנצחה של אותו אדם. ואת זה אתה עושה בצורה נפלאה. תודה רבה. La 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 la